כן, אז התחלנו לפרט קצת את חלקי הנפש. ולמעשה, נתרגם את הרמב״ם, לא נחקור יותר מדי כי אין לנו הרבה זמן. הרמב״ם מחלק את הנפש למעשה לשלושה חלקים מרכזיים ואחר כך חלוקת משנה. יש בנפש שלושה חלקים והם עוד פרי הנפש, לזכור זאת הנפש, נפש אחת, נפש אחת. ויש חלק אחד שהוא הזן, הגדרנו אותו, מה זה זה? זוכרים, הגדרנו, שרירים אי-רצוניים, שרירים אי-רצוניים. זה למעשה כולל את הלב, ריאות, כבד, מעיים, כולל את כל האיברים הפנימיים, למעשה באדם. כאן אלה פעולות, יותר זה שרירים, שרירים שזה בעצם פעולות, פעולות בגוף, פעולות על הגוף, חומרים. עכשיו, יש חלק שני שהוא המרגיש, מרגיש שזה עצבים. אמרנו חמישה חלקים, ארבעה בראש, ראייה, שמיעה, טעם ריח ומישוש. וכפי שהרמב"ם מגדיר אחר כך, נראה את ההגדרה, כל ארבעת החלקים הראשונים נמצאים בראש, המישוש נמצא בכל הגוף, והוא בכל הגוף, כך כותב הרמב"ם בהמשך. אבל מה הבעיה? מה יש לזה? צעירים, צעירים? זה יעזור, לא נראה שזה יעזור, אבל זה פעולות בגוף. מרגיש עצבים, ואחר כך שלושה חלקים, אנחנו נחלק לאחד לשניים בעצם, שניים, ומה זה החלקים האלה? כאן זה חלקי נפש רוחניים. פה זה חלק פעולות בגוף, ופה חלקי נפש רוחניים. מה זה הפעולות הרוחניות? וכמו שאמרנו, הנפש זה כל ההבדלים שבין אדם חי לאדם מת. זה הנפש, כל ההבדלים שבין אדם חי לאדם מת. נלך קודם לאלה עוד פעם, הגדרנו שניים, אם זוכרים, הרמב"ם מתחיל מהמדמה, מדמה שזה דמיון והשכלי, אמרנו על שניהם, וכאן הוא קורא לזה הכוח המתעורר. מתעורר, מה זה הכוח המתעורר? נראה בהגדרה ברמב״ם מה זה הכוח המתעורר, נראה בהמשך. נדלג קצת על הדרך כי יש פה עוד יסוד ברמב״ם, ויש אחר כך רמב"ם אומר, ואשוב אל כוונתי בחלקי הנפש, ואומר החלק הזן וכולי. החלק המרגיש, אם אתם רואים, החלק המרגיש ממנו הכוחות החמישה מפורסמים, ראות, שמע, טעם וריח, והמישוש, והוא נמצא בכל שטח הגוף. מי נמצא בכל שטח הגוף? המישוש. ואין לו איבר מיוחד כמו שיש ארבעה כוחות. והחלק המדמה, נדלג על החלק המדמה, תכף נראה, והחלק המתעורר. הוא הכוח, ונעבור מילה מילה, נגדיר ברמה, כי מאוד חשוב, חלק המתעורר, זה טוב, תכף נגיע. הוא הכוח אשר בו ישתוקק ויחשוף האדם לדבר אחד, או אם עשהו. מה זה ישתוקק? יחשוף האדם. מילה פשוטה? רצון. יפה, מתעורר, כן, יש לנו פה רצון. טוב, נכתוב, זה מרוב קשקוש, לא נראה את היער. אז נכתוב פה רצון. כוח המתעורר לרצון. אבל עוד,
ומזה יבואו כל הפעולות בקשת הדבר והבריחה ממנו, ובחירת דבר אחד או התרחק ממנו. עד כאן עונה לאיזו הגדרת רצון, בחירה, רצון, התרחק ממנו. והכעס והרצון והפחד והגבורה. מה זה פה כעס ורצון? כעס ורצון פה זה לא רצון, זה כמו בכוזרים. אתם זוכרים שתחילת הכוזרים, מה אומר הפילוסוף? שהאלוה אין לפניו לא רצון ולא זה. רצון יש לו שני מובנים. יש לו התרצות. מה? התרצות. התרצות זו מידה. הכעס והרצון, כעס זה מידה רעה, מידות. הרצון והפחד והגבורה והאכזריות והרחמנות, כל אלה רשימה של מידות. אהבה ושנאה. אהבה ושנאה, לאיזה תחום זה שייך? רגש. אז כאן נכתוב רצון ורגש. הרמב״ם כולל אותם בשם אחד שהוא קורא לו מתעורר. בחלק המתעורר בפירוש הרמב״ם מונה שני חלקים. אז הנה לפנינו בעצם את כל הכוחות. שכל, שכלי, דמיון, רגש ורצון. יש לפנינו את כל, למעשה, ארבעת כוחות הנפש. אז קודם כל, הציור הזה הוא העתקה של הרמב״ם, חברים יקרים. זה לא חידוש שלי. הציור והתמונות והכל, זה כן, אבל זה חידוש. אבל כוחות הנפש האלה, זה אליבא דה הרמב״ם. אז קודם כל, כל הכוחות האלה הם חלקי נפש רוחניים. כאן פעולות בגוף. אז מה זה? מערכת העצבים, מה היא? הגדרה מעניינת. למה פגיעות במוח יותר קשות מפגיעות בשאר הגוף? פגיעות בעמוד השדרה יותר קשות מפגיעות בשאר הגוף. הפצוע השני שנפצע, יהודה, איך צדיק, אני זוכר לא היה שם יקום דמו, נהרג בפיגוע באיזה. הפצוע השני, מה? בנייה, הוא נפגע בחוליה בגב. אני לא יודע מה מצבו היום, אבל זה פגע לו בעמוד השדרה, וזו הסכנה הגדולה. השאלה אם זה פגע לו בעמוד השדרה, בעצבים או לא, מדוע? כל האיברים שלנו, ברגע שהם נפגעים, גוף, מה קורה? נחתך מישהו, חתך, שם פלסטר, זה, מה קורה בסוף? איך זה מתאחה? נס, מתאחה? נו, איך זה מתאחה? מה? מגליד. המוח אומר על האיבר להתרחב. איך הוא... מה? חברים, התאים מתרבים. כל תא נחלק לשניים, כל שניים נחלקים לארבע, ארבע לשמונה. התאים מתרבים. זאת אומרת, יש ריבוי בתאים. כשיש חתך, הגוף מגדל עוד תאים חדשים, והם באים וסוגרים את זה, הכל צדק, המוח נותן, זה נכון, אין בעיה, אבל פיזית, מה קורה? יש תאים, סוג של תאים שאינם מתחדשים, אין להם את יכולת ההתחדשות, וזה תאי עצבים. תאי עצבים זה הפגיעה בעצבים. העצבים לא מחדשים את עצמם. זאת הנקודה. אז אם נשאל, גוף האדם לא זוכר כמה, כל, מיני שלוש שנים, כל התאים בגוף האדם מתחלפים. זאת אומרת, כל התאים הקודמים מתים, ותחתם גדלים תאים חדשים. אז זה לוקח תהליך ארוך, אבל נדמה לי שאמרו, פעם שמעתי באיזו הרצאה, שכל שלוש שנים האדם מתחדש. נולדת מחדש. אפשר לעשות יום הולדת מחודש כל שלוש שנים. חוץ מתאי עצבים. המוח לא מתחדש, עמוד השדרה, וכל העצבים המפוזרים בגוף לא מתחדשים. זאת אומרת, אין להם התחלקות, התאים האלה. התאים שאדם נולד איתם הוא הולך לבית עולמו. ולכן הפגיעה היא פגיעה קשה, כי אין התרבות. אז מה זה החומר הזה? זה ביניים. זה בין חומר לבין רוח. כל המערכת העצבית, ראייה, זה... גוף או רוח? מה אתם אומרים? ראייה, שמיעה.
זה גוף או רוח? מה? אתה אומר רוח, אבל זה תלוי בעין. אבל בסוף מתרגם במוח, תמונות הם מסוגלות. אז זה עין, וזה מוח, וזה הכל, זה הכל עצבים. העצבים הם על גבול הרוח והחומר. החומר והרוח. מצד אחד, שכל לא תלוי בחומר. תחליף לבן אדם, נגיד שנגיע להשתלת מוח. נגיד שנגיע פעם, אין אפשר להשתלת מוח. כי צריך לחתוך ולתפור מחדש, והוא צריך לאחות את עצמו. מוח לא מתאחה. לכן אין השתלת מוח. אבל נגיד שהיה השתלת מוח. והיו לוקחים אדם חכם שממש איכשהו נפטר, מוצאים לו את המוח ושתילים לאדם טיפש. מוצאים את המוח ושתילים לאדם טיפש. האם הטיפש יהיה יותר חכם? ממש לא. אבל בלב רואים את זה יותר. היה לב של איזה צדיק שנפטר, ולקחו את הלב שלו, השתילו בגוף, בלב, בגוף של אדם רשע. האם האדם הרשע הזה פתאום יהיה אדם טוב? כי היה לו לב. זה לא תלוי בלב. הלב הוא משאבה, הוא כלום, הוא גוש בשר. השכל לא תלוי, נכון, יש כאלה שהשכל שלם בחגליים, בנעליים, אז זה השם ירחם. אבל אנחנו יודעים שהשכל נמצא בראש, בדרך כלל אנחנו חושבים שזה בראש, במוח. המוח הוא אמצעי חשיבה, הוא לא, השכל הוא כוח רוחני, הוא לא תלוי נכון שבפגיעה מוחית, אז יש גם פגיעה שכלית, זה ברור. אבל זה לא שהשכל נמצא במוח. השכל הוא רוחני, הדמיון, כל הכוחות האלה הם כוחות רוחניים. והעצבים זה מערכת ביניים בין הרוח לבין החומר, זה הדבר. טוב, זה רק לידיעה. עכשיו נלך לראות איפה כל הציור הזה כתוב ברמב"ם. כן, נחזור הוא כבר הקדמנו. ומפני זה אומר, נחזור עוד פעם, מפני זה אומר, שחלקי הנפש הם חמישה. הזן, הוא הנקרא צומח, אמרנו השרירים האי רצוניים, המרגיש, חושים, מדמה, מתעורר ושכלי. ומתעורר, חילקנו אותו לשני חלקים. רק כהערה, זה של הרב שילת? זה של הרב קפח, יש פה מישהו יקרא. יש הערות, בסוף, בואו נקרא לכם פסקה מהרב שילת, איך אומרים? למדנו יחד על אותו ספסל לימודים, אבל שמונה פרקים לא למדנו יחד. אז הוא מבוגר ממני קצת, אבל בפירוש שלו, בפירוש הוא כותב ככה, הוא מביא פה את חלקי הנפש, נסך את הדמיון, אפשר לחלוק, אנחנו מגדירים את זה, איכן הרצון? עמוד פה זה בעמוד ריש עין רן, או זה סימן המילטה. בפוסקים כתוב תמיד עין ריש, אבל זה עמוד ריש עין, זה לא כל השאלה. היכן הרצון? אם סיום הלימוד על חמשת כוחות הנפש, עשו ישר לשאול, היכן הרצון? האם היינו אחד מכוחות הנפש? נו, תצעקו חברים, ברמב"ם מפורש. כוח המתעורר. אין לי מושג איך הוא דילג על מה שכותב הרמב"ם. בכוח המתעורר הוא מנה בפירוש, המשיכה, הבריחה, הבקשה, הבחירה, נו מה זה, לא כוח הרצון. טוב, הוא לא מוצא את כוח הרצון, היכן הרצון? האם אין לו אחד מכוחות הנפש? התשובה היא שמה שאנו קוראים בשם רצון היא תכונתם של שניים מכוחות הנפש, הכוח המתעורר והכוח השכלי, והבדל, צור עושה פה פלפול, זה טוב לתת שיעור בישיבה מצוין, אבל סליחה, לא כיוון, ממש לא כיוון לדעת הרמב״ם לחלוטין. אז אני אומר, תקראו, אני לא מדמיין, אני קורא ברמב״ם ואני רואה, זה מה שכתוב, אז מה לחפש את הרצון? זה חלק בכוח המתעורר, ותכף נסביר מדוע הרמב״ם כולל במתעורר את שני החלקים האלה, את הרצון ואת הרגש באותו כוח. אבל קודם כל, זה לדעת באופן כללי, עוד נגיע לזה. אבל כאן הרמב״ם, נשטוף קצת את הרמב״ם ונראה איך הוא צועק נגד הרופאי ונגד הפסיכולוגי, הפילוסופי ונגד זהו, כבר הקדמנו בזה הפרק שדברינו אינם רק בנפש האדם, אינם כמובן יש חובות, מה? אינם אלא, כתוב, לא? כתוב אצלך, זה כבר תוקנו, זה שדברינו אינם אלא בנפש האדם. למה זה חשוב לרמב"ם? דברינו אינם אלא בנפש האדם, להפוקי ממי להפוק, נו חברים יקרים, מי?
להפוקי מ... ראש הרופאים, שיש שלוש אנרגיות, שזה שלוש נפשות, שלוש אנרגיות, שזה מזין את הצומח, וזה את החי, וזה את האדם, הנפש הנפשי. אומר הרמב״ם, לפי ראש הרופאים, הנפש הזאת, למשל, משותפת גם לחי וגם לאדם וגם הנפש הזאת משותפת לצומח, סליחה. זה של החי והצומח, משותפים באותה נפש. ולאדם יש נפש שלישית. אומר רמב"ם, דברינו אינם אלא בנפש האדם. כי הנפש, כן. כי כוח המזון שיזון בו האדם, כוח המזון, צומח ניזון בכוח המזון? צומח, אוכל, שותה, בטח, אוכל, שותה, גדל, מתרבה, כמו אדם. לפי ראש הרופאים, הצומח זה כוח משותף לאדם, לבהמה ולצומח. זה אותו כוח, אותו כוח שמגדל את האדם, הוא מגדל את הצמחים. אומר הרמב"ם ואת הבהמות, אומר הרמב"ם, כוח המזון שיזון בו אדם אינו ככוח המזון שיזון בו סוס והחמור, כי האדם ניזון בחלק הזה מן הנפש האנושית, והחמור ניזון בחלק הזה מן הנפש החמורית, והנשר מן הנפש אשר לא. למה הרמב"ם מוכר חמור ונשר? טוב, תדרשו, תגידו את הדרושים. לא הבנתי, אבל ראש הרופאים חושב שבאמת יש שלוש נפשות, מה זה אומר? כאילו, מה ההבדל בנפש החמורית או נפש האנושית? יש שלושה. הנפש מורכבת משלושה חלקים. יש שלושה, כמו חשמל, שלוש פאזות. אתה מכיר קצת חשמל? איתנו שאתה לא מכיר. שלוש פאזות, יש כל תחנת כוח, מוציאה שלוש פאזות. זה הסיפור על הדסה, נו מה, כולם זה איך... טוב, ספר פעם, אני חייב את הסיפורים על הדסה, זה לא יכול להיות, מה? שלא זוכרים. יש שלוש מקורות אנרגיה בעולם. עכשיו, האדם מקבל את כוחותיו משלושה מקורות. יש לו את הנפש הצומחת, הוא גדל, הוא פרה ורבה, הוא אוכל, הוא שותה. כל זה, זה אותה נפש של הצמחים, אותה נפש של החי, זה אותה נפש. לחי יש עוד נפש אחת נוספת, שאין אותה לצומח. אין אותה לצומח. זה הצומח. הצומח יש לו רק נפש אחת. החי יש לו שתי נפשות. והאדם יש לו שלוש נפשות. כל אחד... אבל הנפש המצמחת את האדם, היא מצמחת את הבהמה, היא מצמחת גם את הצומח. זה אותה הנפש. הוא אומר רמב"ם, לא, דברים אינם רק בנפש האדם. כי כל המזון וכולי, בנפש האמורי. ואומנם, יאמר על הכל ניזון בשיתוף השם בלבד. מה פירוש? יאמר על הכל ניזון, כולם אוכלים, כולם שותים, הצמח אוכל, הצמח שותה, בהמה אוכל, שותה. אומר רמב"ם, שיתוף השם בלבד, לא שהעניין בכולם אחד בעצמו. וכן יאמר על האדם אשר בעלי החיים מרגיש. בעלי החיים רואים, שומעים, מריחים, בטח, הוא יותר טוב לאדם. בשיתוף השם בלבד, לא שההרגש אשר באדם הוא ההרגש אשר בשאר בעלי החיים, ולא ההרגש אשר בזה הנף, בזה המין, הוא ההרגש בעצמו, במין אחר, אבל כל מין ומין, מאשר לא נפש, יש לו נפש אחת, בלתי נפש האחר, והתחייב מזה פעולות אלה, ומנפש זה פעולות אחרות, ואפשר שתדמה פעולה לפעולה. אז מה אומר הרמב"ם? כל אחד יש לו נפש משלו, נפש, פה יש לנו את נפש, נפש החמור ונפש הנשר. לחמור יש פעולות ולנשר יש פעולות, גם אותו דבר, אבל זה נפש אחרת, זה לא אותה נפש. אז יאמר על הכל, אז האם החמור אוכל, יש לו זן, כן, אז זה דומה לזן, זה דומה, אבל זה לא אותו כוח. לפי שוב, הראש הרופאים, זה אותו כוח, זה לא כוח שונה. ולכל אחד, אומר רמב"ם, יש נפש משלו, לכל זה, אז הנפש הזאת מזינה את הכוחות של אלה, ונפש הזאת מזינה את הכוחות של אחי. זה כזה משנה של, כאילו, זה בדיוק הנקודה, אם לפי ראש, נראה בסוף הפסקה. בוא נמתין לקראת סוף הפסקה, כי, נראה מה זה משנה. מה? מה זה נפש שונה? גם אנחנו... ניזונים, גם החמור ניזון, גם אנחנו מרגישים, גם הוא מרגיש, הרגשות שונות. כן, אצל הנפש, יש לו נפש אחרת. יש נפש שממנה יוצאים הכוחות. גם לנו יש נפש, הנפש שלנו היא נפש אחת,
היא לא מתחלקת, היא לא היא נפש חמור. נפש חמור גם לא יש נפש אחת, אבל נפש אחת של חמורים, ונפש אחת של נשר. איך זה בא לדבר? תכף נראה את זה ונראה את המסקנה. ואז, זה בעצם מה החשיבות, זה במשפט האחרון בפסקה הזאת. והבן זה העניין, אבל קודם נקרא את כל הפסקה, כן. מה ההגדרה של נפש? נפש זה לא דווקא הדברים האלה, שמגיע לזה גם דברים, כוח החיים, באדם זה גם כאילו צומח כוח החיים של האדם. אמרתי כל ההבדל, כך אדם חי, כך אדם נפטר לו עלינו, תמצא את ההבדלים, כל ההבדלים זה נפש. הנפש עושה את כל ההבדל שבין אדם חי לאדם. אדם נפטר, אין לו נפש, הנפש נסתלקה ממנו. אדם חי, יש בו נפש, אז כל מה שאדם חי יכול לעשות, האדם שנפטר לא יכול לעשות, זה הנפש של האדם. אדם נפטר, לא יכול לאכול, הוא לא מעכל כבר, הוא לא, זה, הוא לא עושה כלום, הוא לא חושב, הוא לא מדמיין, הוא לא מרגיש, הוא לא שומע, הוא לא רואה, זה, כל זה, כל הפעולות האלה הן קיימות באדם חי, לא קיימות באדם מת. מי מחיה אותנו? כוח החיים שלנו. כוח החיים שלנו זה הנפש. וממשיך רמב"ם, תראו כמה פעמים הוא מדגיש את זה. זה והתחיה מנפש זו פעולות האלה, ומנפש זו פעולות אחרות, ואפשר שתדמה פעולה לפעולה. ויחשוב בשתי הפעולות שהם דבר אחד לעצמו, ואין הדבר כן. זאת אומרת, אני אומר, החמור אוכל, והבן אדם אוכל, והצמח אוכל, אז יחשוב, זה אותה פעולה. לא, אומר, אבל זה לא אותה פעולה, כי זה ניזון, כן, והמשל בזה. שלושה מקומות חשוכים. האחד מהם זכה עליו השמש והעיר, והשמש עיר עליו היר, והשני עיר עליו, והשלישי, הודלק בו הנר והעיר. מה הדוגמה לזה? שמש, ירח ונר. שם כולל אחד, איך אפשר לקרוא לכל, מה? מאורות. מאורות, נלך קצת יותר כללי. מקור אנרגיה. מקור אנרגיה. השמש היא מקור אנרגיה, הירח הוא מקור אנרגיה, והנר הוא מקור אנרגיה. אבל זה שלושה מקורות שונים. זה מובן או שזה לא מובן? כן, כל זה. כל אור, הוא בסדר, יש לו, הוא מקבל מהשמש ומזריח, בסדר, לא משנה, לא נדון שהוא מחזיר אור יותר הירח, בסדר, אבל הרמב"ם מדמה אותו כאן לכאילו מקור אנרגיה. ברור שזה מקור אנרגיה, זה מקבל את האנרגיה שלו ממקור א', זה מקבל את האנרגיה שלו ממקור אחר, כל אחד מקבל אנרגיה אחרת. אומר הרמב"ם, למה הרמב"ם מדמה את זה? נפש החמור היא אנרגיה אחת, כל הנפש היא אנרגיה אחת. אז כוח הזן שלו והמרגיש והראייה והשמיעה וההליכה וכל מה שהחמור עושה מהנפש של החמור ולא מהנפש של האדם. ואל תדמה דבר לדבר, אומר רמה, זה דומה, פעולות דומות, יחשוב בשתי הפעולות שהם דבר אחד לעצמו ואין הדבר כן. למשל שלושה מקומות, כן. הנה כל אחד מהם נמצא בו האור, אבל סיבת זה האור ופועל לא השמש, הוא פועל אחר הירח, פועל אחר האש, כן, פועל הרגשת האדם ונפש האדם, פועל הרגשת החמור הוא נפש החמור, פועל הרגשת הנשר הוא נפש הנשר, ואין להם עניין שיקבצה בלה בשיתוף השם בלבד. זאת אומרת, זה נראה שהם עוד דומים, לא ולא ולא. טוב, עוד פעם, הרמב"ם לא שופך מילים סתם. תראו כמה הוא תורח להסביר, כן, כבר הקדמנו שדברינו אינם אלא בנפש האדם. כמה הוא תורח להסביר את העניין הזה, למה? והבן זה העניין שהוא נפלא מאוד, הבן זה העניין שהוא נפלא מאוד, למה? יכשלו בו הרבה מהפילוסופים, יתחו את הרחקות ודעות בלתי אמיתות. עכשיו הגענו לנקודה, הרמב"ם לא אומר מה. דעות בלתי אמיתות, מה מתחייב מזה? אנחנו הזכרנו שלושה מעגלי חיים של האדם. בין אדם למקום, בין אדם לחברו ובין אדם לעצמו. אנחנו עוסקים במעגל שהרמב"ם מקדים הקדמה בין אדם לעצמו. מה זה בין אדם לעצמו? נתרגם את זה קצת יותר הלכה למעשה. מידות, מידות טובות. לא לכעוס, לא להתבעל גאווה, כן חסד, רחמים, כל אהבה, כל אלה דברים שהאדם בונה בעצמו. אומר הרמב"ם, אבל זה העניין, נפלא מאוד, מדוע? יש בעיות. תאווה. תאווה זה סוג של רצון, אבל בוא נגיד תאוות יצרים. למי יש תאוות יצרים? לצומח יש תאוות יצרים? לא. לחי יש תאוות יצרים? לא. לחי? כן.
זה אינסטינקטים, לא? מה? משנה, זה תאוות יצרים, זה תאוות, יש חתול, חתולה, החתול רודף אחריה, מה זה רודף אחריה? בטח, כדי, כל החיות, פר, רודף אחרי פרה, כדי לרבוע אותה, יכול לרדוף קילומטרים, מריח את הריח של זה, והוא סוס משועף. שור משוגע, יכול להרוג אנשים בדרך כדי להגיע לפרה, כדי לרבוע אותה, ודאי שיש לו יצרים. אם היינו מניחים כמו ראש הרופאים, איפה למשל היצר הרע, תאוות, איפה ראש הרופאים ממקם אותו, באיזו נפש נמצאות את התאוות בראש הרופאים? מה? בנפש החי. הנפש החי משותפת גם לבהמה וגם לאדם. כי הבהמה יש לנפש הצומחת ונפש החי, של שתי נפשות, ולאדם יש גם שלוש נפשות. אבל שלוש הנפשות, כל נפש יונקת ממקור אנרגיה שונה. ואם יש למישהו נולד בעל תאווה, מה המשמעות? איזו נפש אצלו היא נפש עם תאוות יצרים כאלה? הנפש הבהמית. מה יש לעשות עם נפש, עם אדם שנולד, עם נפש בהמית מלאת יצרים? מה? למה כלום? לפי ראש הרופאים? יש להם. מה? זה הוא, זה הנפש שלו, זה הכוח של האנרגיה שהוא קיבל. טוב, אבל אולי זה יתקן. אין קשר בין האנרגיה הזאת לאנרגיה הזאת. זה לא שהאנרגיה הזאת יכולה להשפיע על האנרגיה הזאת. זה שתי אנרגיות שונות, זה מקור אנרגיה שונה. מה תשפיע? כלומר, אין אפשרות לתקן את הנפש. רק להבין מה זה. אין אפשרות. לפי ראש הרופאים אפילו, הפילוסופים, אין אפשרות לתיקון, אין לך מה לדבר על תיקון הנפש. האבן זה העניין שהוא נפלא מאוד, ייקשלו בו הרבה מהפילוסופים, והתחייבו החכות ודעות בלתי אמיתות. אדם נולד כעסן, נו, הם לא נוסעים הרבה במוניות, אבל במונית, נהג מונית, אני מתכוון בעל הגולה, יש, בהגדרה היה פעם בעל עגלה, בעל הגולה, זה היה מושג. בלגול, זה יהודי הכי פשוט, צועק, כעסן, מהכל. תפסיק לחוץ, מה אתה צורך? מה אני אעשה? ככה נולדתי. לא שמעתם אף פעם מישהו אומר ככה? ככה נולדתי. שמעתם, גם בלי בלגול, בלי זה. ככה נולדתי. מה זה ככה נולדת? תתקן. לא יכול לתקן, מי יתקן? ראש הרופאים אומר, אין, מי שנולד כעסן, אין מה לעשות, הוא כעסן, הוא לא יכול לתקן. זה דבר ש... בהקדמה למסכת אבות, אין אפשרות להסכים איתו. איך אתה יכול להסכים לדבר כזה? שאין אפשרות לתקן? כל מסכת אבות עוסקת בתיקון הנפש, ובתיקון איך לתקן. אומר הרמב״ם, נפש האדם אחת. איך לתקן? נו, לפי הרמב״ם, איך לתקן? העניין המקור של כל הנפש. מה? לא שומע? העניין המקור של הנפש. אז איך עושים? נפש האדם. א', יש, נכון. עכשיו נראה עוד פעם, אשוב על כוונתי, החלק המדמה זה עוד פעם חלקים, אבל כבר קצת נדלק את זה, כן. מה הבעיה שהחי הוא כמו החי של החמור, אבל יש לך אחריות עם הנפש של האדם, יש לך לדבר בזה. זה שני מקורות אנרגיה, אתה לא יכול, כמו שני בני אדם שונים, אחד כעסן ואחד לא כעסן. הלא כעסן ישפיע על הכעסן. הוא נולד כעסן, הוא נולד לא כעסן, הוא מה יכול להשפיע עליו? הוא יכול להשפיע עליו. זה אנחנו אומרים, זה אנחנו אומרים. כמו שיש שני מקורות של דברים, מה הם יכולים לכבוד את האש, להקטין אותה? בסופו של דבר, זה אדם עצמו אולי יכול, לפי ראש הרופאים אין תיקון, זה הנקודה כאן. זה כמו שני כוחות שאתה רוצה שאחד ישפיע על השני, לא יכול להשפיע, אז מים ואש? האס צורף את המים, מה מחבים את האש, בסדר. אז למה זה תלוי בהאם זה נפש אחת או לא? השאלה אם יש תיקון או אין תיקון, זה לא תלוי. לא, אין מי שיתקן. אין מי שיתקן. מי יגיד לנפש לתקן? הנפש השום. איזה נפש שלי? אין קשר, זה שני מקורות אנרגיה. בסדר, אבל גם שני מקורות אנרגיה יכולים להשפיע אחד על השני. אנחנו כל כך נעולים בצד שיש קשר בין כל החלקים, שאנחנו לא מביאים את התפיסה של ראש הרופאים. התפיסה שלא ירבים, אין קשר בין חלק לחלק. לכן אריסטו בעצמו היה רב נועפיה. וחוץ מזה שהוא היה פילוסוף. אז מה קורה, מה היה קורה כשהוא רואה בחורה, רואה זה, רואה מה? מולמוס, הוא עכשיו נועף.
נגמר. תגיד לו, אדון אריסטו, אתה לא מתבייש? אדוני, עכשיו הנפש הבהמית שלי בשיא פעולתה, זהו, מה, אני צריך לגמור את הפעולה, לנעוף עם האישה הזאת, אני אחר כך אני עייף, אני ארדם, ואז הנפש הנפשי תתעורר, ואני אתחיל לפלסף ולכתוב וזאת וכל מיני פילוסופיות. אבל אל תגיד לי לרגע, מה, אין כוח שירגיע אותו, כי זה כוח עמיד בפני עצמו. כן. אנחנו אומרים שגם אם, כאילו שיש תק, יש את הנפש בימין נפש אלוקית. זה, סליחה, אני מעדיף לא להגיע, לא להגיע לבעל התניה ולא להגיע לכל ההגדרות האלה, כי זה הגדרות שמאוד, אם לא מבינים אותם כראוי בדיוק, הן משבשות את הדעת. ממש משבשות את הדעת. כשלומדים ככה, עלולים להשתבש לחלוטין. אני לא אומר, תחילו ללמוד תניה, תלמדו. אבל בתניה הוא מדבר על הנפש פה ועל החדרים, בשמאלים, האם... זה יכול לשבש לגמרי את ה... זה. מה שהוא כותב, בראייה שלו, הוא צודק, אבל צריך להבין אותו. וכשלא מבינים אותו נכון, הטעויות אדירות. אז אני מעדיף לא להיכנס לכל הנושא הזה. לא להגיד נפש באמית ונפש זה... יש יצרים לאדם. יש יצר טוב ויש יצר רע. היצר הרע הוא לפעמים שואף לדברים שהבהמות שואפות, אבל לא מאותו המקום של הבהמה. הוא שואף לדברים בהמיים חומריים, לארבעת התאוות, אכילה השתייה, כסף, אכילה השתייה, כבוד, כסף ועריות. אלה ארבעת התאוות. אבל זה הרצון. הרצון שואף לזה. אז יש יצר הרע, וזה הרצון של מי? של האדם. לא נפש בהמית ולא זה. ההגדרות האלה עלולות להטעות, אני אומר אותו. זה לא הגדרות שגויות, זה עלול להביא אותנו לטעויות. כי אני, עכשיו הנפש הבהמית שולטת בי, מה אני יכול לעשות? אין לי מה לעשות, אני צריך לתת לה את כל הפורקה. שזה חלק מהשיטות, המשיטות הטיפוליות. שלא נדבר עליהם עכשיו, כן, אבל חלק מהשיטות הטיפוליות מביאות בחשבון את הדבר הזה, שאין מי שיתקן, אין. שיטת... שיטה פרוידיאנית למשל, שיטה פרוידיאנית היא מאוד מאוד דומה לשיטת ראש הרופאים. ולכן אליבא דה פרויד יש דחפים פנימיים. לא משנה, אני אקרא לזה בשמות שהוא מונה אותם. אבל השיטה הפרוידיאנית לא מדברת על תיקון. מדברת על סוס, על זה, על ויסות, על זה, אבל... פרויד היה פסיכולוג? כן. יהודי? לא, אני לא יודע. אני לא זוכר מתי יוחד. פסיכולוג יהודי, הוא פיתח שיטה שלמה שלי, השיטה הפרוידיאנית, אבל כנגד זה יש גם פסיכולוגים אחרים, שיטות פסיכולוגיות אחרות. למשל, שיטת אדלר למשל, שיטה אחרת בכלל. זה שתי שיטות, לפי פרויד, קשה, כמעט, זה דחפים פנימיים של האדם, אין מה לעשות, דחפים דוחפים אותו. אז זה יכול למתן, יכול לידן, יכול לזה, אבל זה דחפים פנימיים. מאוד מאוד קרוב לשיטת ראש הרופאים. והרמב"ם אומר בשום פנים לא ללכת, לחכות ודעות בלתי אמיתות, כן. זה קצת כמו הנוצרים, כאילו שהחטא תבוא באדם, ואין לו אפשרות, רגע, שזה תבוא עבור, זה... כן, זה לא גם קשור לנפש, אבל כן. זהו, אז עכשיו רק נלך כבר לדרך תיקון. כשהמבנה הוא מבנה כזה, אז קודם כל להבין שלכן אני מסרטט את שני הציורים האלה, כדי שהציורים יחרטו בראש ויהיה ברור מה ההבדל בין הציור מבנה הנפש כזה או ציור מבנה הנפש כזה. זה הבדל, אומר רמב"ם, בין זה הנפלא ביותר, נפלא מאוד, זה הבדל מהותי, שמיים וארץ, בין הדרך הזאת לבין הדרך הזאת. זה הנקודה, כן. איך התיקון לפי הרמב"ם כשנפש האדם האחת הזאת? איך אפשר לתקן? במוסר אביך הרב מזכיר את אדיר במרום של הרמח"ל, שמדבר על תיבת נוח. תיבת נוח זה יסוד לצורת תיקון. מה זה בעצם תיבת נוח? והיה רגע כי רבה ראת אדם ארץ, ויכול יצר מחשבות ליבו רק כל היום, נו, תרגום, וכל יצר מחשבות ליבו, תרגום. רצון, רצון רע, הרצון הרע השחית כל בשר את דרכו על הארץ, מה זה השחית כל בשר? רוצים רע, רצונות רעים. וינחם יצא את האדם, ונוח מצא חן וכו'. ואז אומר לנוח,
תבנה תיבה ותבוא אל התיבה. מה קורה עם התיבה? מה עושים עם התיבה? כונסים את כל כוחות החיים, מרכזים אותם במקום אחד וסוגרים. תיבה סגורה. כל העולם מסביב נמחה. לאחר תקופה שכל העולם נמחה, לאט לאט מנסים, מה מנסה נוח? וישלח את העורב, וישלח את היונה. מה פירוש? עכשיו נגיע לכוחות הנפש. כוחות הנפש, כאשר כוחות הנפש מתפזרים, יש עלולות להיגרם רעות רבות, כי הם מאבדים את השליטה. אני חוזר לרגע למבנה גוף האדם, זה לא אותו דבר, אבל זה בכל זאת, נכון. יש לנו גוף האדם, אתם יודעים איך שאני מצייר את גוף האדם תמיד, כמו ילדים, גוף האדם, עיגול, זה למעלה, עיגול למעלה, שני מקלות הצידה, ושני מקלות כלפי מטה, זה האדם. החלק המרכזי באדם זה החלק הזה. שם נמצאים כל חלקי, כל האיברים הפנימיים, הרוב זה איברים אי רצוניים, זה לא משנה, אבל זה איברי החיים של האדם, הלב והריאות והכבד והקיבה והטחול והכליות, כל האיברים המעיים, הכל נמצא שם בתוך שק אחד גדול בתוך הגוף האדם. והוא משלח, איפה אנחנו צריכים הגנה? איפה יש לנו הגנה? שם, כל הגדול, זה סלעות מפנים. בתוך הזה, כמובן, מגינות על הלב. אבל ככל שהדבר מתרחק, הוא צריך הגנה. יוצא הראש, צריך הגנה. מה יש לנו על הראש? שיער, גולגולת אחד, אבל שיער על הגולגולת. השיער הוא הגנה. אנחנו על השיער עוד כסירי שרקחת לטבע, אם אתה נשמע, אתה צריך עוד הגנה אחת. עוד כיפה, כובע, כיסוי ראש. אצבעות הידיים, יש הגנה או אין הגנה? ציפורניים. ציפורניים. אצבעות הרגליים, ציפורניים. יש עוד הגנה לרגליים, שעס עלי כל צורקי, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו, ויקנה מנעלים לרגליו. מדוע? אלה מקומות מתרחקים מהלב. ככל שהם מתרחקים מהלב, יותר מסוכן. אז הם צריכים הגנה, והם הם פחות חיים. לכן, כשגוזזים צערות, צריך לשטוף ידיים אחר כך. גוזזים ציפורניים, צריך לשטוף ידיים אחר כך. לא צריך נטילה, אבל זה שטיפת ידיים. למה? יש רוח רעה. לא לזרוק את הציפורניים, לא לזה. כשורפם חסיד, כוברם צדיק, וכמה דברים שיש בציפורניים. למה? כי זה חלק שהוא מוות. ככל שהוא מתרחק מהלב, יש בו יותר חלק מת. עכשיו, כשעובדה, גוזרים ציפורניים, זה כואב לנו? בואו ננסה לגזור את האצבע, בואה איך שיכאב. כי האצבע חיה, הציפורניים לא חיות? מה לא חיות? גדלות או לא גדלות? גדלות, אז הן חיות, אבל הן סוג של הגנה שהיא כבר לא חיים. אז צריך גם הגנה על הראש, גם הגנה על הידיים, על הרגליים. הידיים אי אפשר ללכת עם כפפות, אז הולכים ככה. והידיים הכי פגיעות, באמת שם כשחותכים סלט, אז הידיים נחתכות, הידיים הן משלמות תאריכי הכי יקר. אבל הן מתרחקות, הידיים והרגליים מתרחקות מהלב. נחזור לעולם. ישחית כל בשר את דרכו על הארץ. יש מרכזי חיים, והאדם יתרחק ממרכזי החיים, ואז בקצה יש השחתה, כי יתרחק ממרכזי החיים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כונס את כל החיים אל תיבת נוח, ושם כל החיים מתמצים בתיבה בעצמה. כשנוח רואה שקלו המים, אז הוא מנסה עכשיו להוציא את הכוחות אל הפועל. מה זה להוציא את הכוחות אל הפועל? משלח את העורב, העורב לא חוזר אליו, משלח את היונה, חוזרת, הולך, זה, וכו'. והיה נוח, זהו, הוא יפתח את מכסי התיבה. ואז הוא מוציא את המין האנושי מחדש. כלומר, דרך התיקון, עכשיו, מהי דרך התיקון? לכנוס כוח שלילי, לכנוס אותו. לאן לכנוס אותו? יש לאן לכנוס אותו. לאן לכנוס אותו? אל הנפש האחת. הנפש האחת זה התיבה שלנו. כונסים את הכוח אל הנפש האחת, אחר כך נסביר גם מעשית מה עושים, כונסים את הכוח הזה ולא נותנים לו לפעול. כי כשהוא יצא לפועל, הוא פעל באופן
רע, באופן שלילי. אז לא נותנים לו לפעול, מכנסים אותו. אבל יש נפש, יש אבא לכוחות, זה הנקודה. מי זה האבא של הכוחות? נפש האדם אחת. יש אבא, אפשר לכנוס אל הנפש, אל הכוח המרכזי של הנפש. עכשיו, זה דבר מאוד מאוד פשוט, דבר מעשי. עוד דוגמה אחת, אז אמרנו, דוגמה, יש נפש, יש תיבת נוח, יש גלות. מה זה גלות? מה עושה לנו הגלות? אין ארץ ישראל, אין צבא, אין חקלאות, אין מסחר, אין זה. מה יש? חיים מאוד מאוד מצומצמים. איפה חיים? בית כנסת, קהילה, ביזנס, תעשה זה פה שם. אין לך אחריות, לא על מדינה, אין לך מלחמות, אין שום דבר עם כל זה. זה כינוס של הנפש. בעצם הגלות היא תיבת נוח ענקית לעם ישראל. לכנוס את הכוחות. ולמדנו בזה, נו, אם השבעתי אתכם בנות ירושלים, למדנו קצת, מה למדנו? אם תאירו את האהבה, עד שתחפץ. מה זה עד שתחפץ? שיתעלם מעצמו. עד שפתאום יתעורר הרצון לחזור לארץ. יתעורר הרצון לבנות, יתעורר הרצון לעסוק בפעולות שמשך כמעט 2,000 שנה לא עסקנו בהן. יתעורר הרצון לבנות צבא, לעסוק בחקלאות. יהודי חקלאות? מה קרה לך? היהודי אפשר ידעו בחקלאות? בגלות זה היה רחוק רחוק, כי הנפש הייתה מכונסת בתוך התיבת נוח של הגלות. פתאום התעורר הרצון וישלח את העיניו, וישלח את העורף, ופתאום גלישה חזקה החוצה. יש פסקה מופלאה באורות, זה שהרב מדבר על כך שברגע שמתאפשרת הפריצה, יש פריצה אדירה החוצה. זה מה שאנחנו רואים כבר עשרות שנים, פריצה החוצה, נטישה של הכוחות הזה, עזיבה של הכל, ורק כוח וחומר וזה, ומצליחים בזה. עכשיו יש עוד פעם את כנוס, לכנוס את הכוחות בצורה בריאה. אז זה תיקון הנפש, תיקון הנפש על ידי כינוס. מעשית עכשיו, הדרכה מעשית, צריך להפסיק. הדרכה מעשית, איך כונסים את הנפש? בוא נפש, נכון. מה שנקרא בספרים, תשובת המשקל. בספרי המוסר נקרא תשובת המשקל. מה זה נקרא תשובת המשקל? זה הפוך. תעשה הפוך, מה זה הפוך? תכנוס את הכוח הזה, סגור אותו. יש לך תאווה ממונית. אמרתי, יש בן אדם, תלמיד חכם, ממש תלמיד חכם. אדם טוב, זה שקל, במה שלא משנה, הגיע לחובות של 2.5 מיליון. לא הרבה. זה לא שקל, 2.5 מיליון. היום הוא כבר שנה, שנה ומשהו, כבר יותר משנה, ומעקב שבועי. אנחנו בשיחה שבועית, אני לא היחיד, יש עוד מעטפת שלמה, אין לו שום שיח ושיג עם כסף. מנותק לחלוטין מכסף. ברוך השם, הוא הרבה, הוא במקום אחר, הוא שמח, הוא מאושר, הוא השתחרר. אני אומר, הוא אדם ממש טוב, נפל, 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 נפל עם כסף. מנתקים אותו מהכסף. עכשיו, אין לך אגורה, אתה לא מחזיק. אתה מקבל שקל מאשתך, דוח מה עשית עם השקל הזה. אין הוצאות, הוא לא מוציא אגורה מיותרת, הוא לא מוציא. אתם מבינים מה זה? אדם מכובד, הוא לא סתם. טוב, עובר, זה, הוא אומר, זה הכפרה שלי, עשיתי את השגיאות, נפלתי, עכשיו אני מחפר, מחפר, והוא שמח בכפרה, הוא מתקדם, נפלא, אני אומר, אני ממש כל כך... פעם, זה לא, לא חשוב מה זה, אבל זה נפלא לראות. כינוס של הכוחות, עד שלא יהיה חשוב עסק. האם יגיע רגע שאפשר יהיה עוד פעם לתת לו כסף? הוא מביא מזכורת, הוא עובד. כל המזכורת נשלטת על ידי אשתו. אין לו זכות בכלום. אתם יודעים, זה כוח נפשי גדול, גבורה נפשית אדירה, זה המזכורת, והיא שולטת על כל ההוצאות. כדי לעשות לו תיבת נוח. זה ממש הגדרה של תיבת נוח. אז אותו דבר בגאווה, בכעס, בענווה, באכזריות, במשיכה, לכל הדברים האלה. לכנוס את הכוחות, להתנתק,
להכניס לתיבת נוח. אבל יש לנו תיבה, זה הנקודה ברמב״ם. יש לנו תיבת נוח להיכנס אליה, והיא הנפש האחת הזאת. כונסים את הכוחות, ואז אין, לא משתמשים בכוח הזה. טוב, לחיים לחיים, לחיי כוחות הנפש.